המדינה, וחג שמח להם לשבוע הבא. גם הם חמישית מהאזרחים של המדינה, שליש מהאזרחים בנגב, גם הם במסגרת הצעקה הזאת, החרדים במסגרת של הצעקה הזאת, הימין והשמאל במסגרת של הצעקה הזאת, החזון של מדינת העם היהודי דיבר על מדינה שהיא מכילה את כולם בתוכה, ללא אפליה, נשים וגברים, קיבוץ גלויות, האנשים הבריאים והאנשים בעלי המוגבלויות, לכולם אנחנו דורשים חוזה חברתי חדש. צדק חברתי. העם דורש חוזה חברתי חדש. העם דורש חוזה חברתי שבמסגרתו המדינה מחויבת לאפשר לאזרחים שלה גם את חירויות היסוד ואת הזכויות, וגם להגן עליהם מפני מחסור, מפני מצב שבו לא כל אדם יכול להגיע לדיור, מפני מצב שבו מתרבים האנשים שהם עבדים של המערכת במקום להיות עובדים. להיות עובד זה להיות שותף לבעלות על מה שקורה בחברה. אנחנו עובדים, אנחנו יוצרים, אנחנו בעלי הבית, אנחנו בעלי הזכויות באיך לדבר במדינה הזאת ואיך לחיות בה. זה המשמעות של להיות עובד בכבוד. כל מי שלא נותנים לו להיות חלק מהבעלות הזאת על המשאבים, על הנגישות לכל דבר, ואומרים לו תשתוק מפני שיש לך עבודה, זאת אומרת שהוא נשאר עבד ולא עובד. שינוי קטן מאוד בכתיב בעברית, שינוי גדול מאוד בתפיסה. אנחנו עם שעובד, כולנו, כל האזרחים, ואנחנו דורשים להיות בעלי הבית של המדינה הזאת.